וגם על זה יש פרק שמסביר על הנושא של הלהמים, פחד להלם. יש פרק ספציפי שמסביר על בן אדם שפחד להלם. גם על זה, בוא נראה אם יש באמת. אורן שאלתי על זה. תראו, זה שיש, זה ברור שיש. השאלה היא רק איפה יש, באיזה פרק. זה שאומר לך, זה שיש פחד כזה. כן. כבר אתה יכולה להירדה. לא תעלמי. מה? לא, לא, תעלמי ויהיה לך עוד יותר טוב. מה אתה מחליט לה? זה בעמוד 57, תקשיבו, זה בספר השני, זה בספר השני בעמוד 57, להיעלם, פחד להיעלם ולא להיות קיים, איך להישאר קיים תמיד, לגבי הפחד של אדם להיעלם. יש על זה פרק בעמוד 57. כל מה שאתם רוצים יש פה בספר. וואו, פשוט... אחר, זה על הדברים שאף אחד לא מתעסק בהם, אף אחד לא מתעסק בנושאים האלה, יש הכל מסודר. עם הסברים, הכל מסודר, רק צריך לשבת לקרוא. תדעו לכם שאחד מהסיבות שקשה לאנשים לקרוא את הספר, זה בגלל הכריכה שלו. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אני אסביר לך. הכריכה, הוא מתנגדת ל... אתה מדבר על להיות אלוהים. אני אסביר. לא, זה... מסיבה אחרת. אם הדפים היו פתוחים אצלך על השולחן, אני קורא. אני לא יודע שצריכה לפתוח. צריכה לפתוח, לדפדף, לחפש את הפסקה. בסוף, בשבת. מבינה? אם זה היה, אם עכשיו מישהו הבא מחזיק לך את הדף, טוב, מה כתוב? בטח. אתה עושה לי את זה עם הקריחה, לפתוח את הקריחה, את הדפים. כזאת. ולכן, מה הטריק? הטריק הוא להשאיר את הספר פתוח. בבית תמיד תשאיר לי פתוח. שימי משהו שתמיד, תמיד על השולחן, בבית כאילו על השולחן. זה ברור. כי אז שאת יכולה רק להסתכל, כי אם את צריכה גם לדפדף, רבי נחמן אמר, הקריחה... אתה פישר לשבת באוטו? רבי נחמן אמר, הקריחה... אוקיי, אתה רוצה להקליט? נקליט, תבין לך, תפיס לך, אתה יכול לך, תוכל נסיע. רבי נחמן אמר, הקריחה מסתירה את האור של הספר. גם הקריחה אפילו גם זה מניעה.